מה נפגעת? הוא נפגעת! חומש! אנחנו צריכים חילוץ! אני לא יכול לאמן אותך! אבא, מה אתה עושה? אבא, מה קורה? אני צריך חילוץ! אבא, אנחנו במשחק לייזר טאג. אבא, תרגע! אדוני! אדוני! אל תכי לי, הזמנתי חילוץ. תגיד לי, אתה מטורף? אני לא יכול לאבד אותך. איבדתי יותר מדי אנשים. זה כולה משחק! אבא, תרגע. תקשיב, אתה מביך את הילדים שלך, אתה מביך את הילדה המסכנה, מה היא עשתה? אל תדאגי, אבא בא להציל אותך. קח את הדברים שלך, תעזוב את המקום. אמנם מבחוץ הוא נראה שלם, אבל מבפנים הוא מרוסק לגמרי. סוף סוף אבא חזר הביתה. חודשיים חיכיתי לו. כל כך חיכיתי שהוא יחזור, התגעגעתי אליו. האבא שחיכיתי לו נשאר במלחמה. אבא שחיכיתי לו עדיין לא חזר. תעזרו לנו להחזיר את אבא ועוד אלפי הלומי הקרב הביתה. באמת.